מצטרף אלינו חבר הכנסת אופיר סופר, הציונות הדתית. שלום, אדוני. אהלן. מה נשמע? ברוך השם. אתם גם נערכים לבחירות. ודאי, חד משמעי. זהו, להערכתך יש אופציה נוספת, או ש... כשנכנסתי לכאן, מישהו אמר לך, אמר לי, תדע לך שעוד לא מרימים ידיים, ויש עדיין כאלה שעובדים, אמרתי, סבבה, הלוואי ויצליחו להקים ממשלת ימין. כן. אני חושב שאנחנו בבחירות, בחירות על מלא, לשם אנחנו נערכים, וצריך לעשות את זה הכי טוב, והכי חזק. בוא נגיד את האמת, גם סמוטריץ' עובד. סמוטריץ' עובד על כמה דברים, אני מניח. על מה עובד? לא, צריך באמת לבדוק אם יש אופציה לממשלה אחרת. כן. אני לא אומר את זה מידיעה, אני מעריך שהוא מתעסק בזה. אז עד שאנחנו לא רואים את האצבעות מתרוממות מחר, האופציות קיימות. זה כנראה יקרה מחר, ומחר יהיה פיזור הכנסת. וזהו, ותקופה ככה, אחלה קיץ מחכה לנו. ואתה עכשיו מתחיל להתרגל לאופציה הזאת, לעיקרון הזה של פריימריז. כן, פעם ראשונה, לפני כן זה היה לנו מרכז, 120, לא כזה גדול. כן. ועכשיו זה אירוע אחר לגמרי. אבל אני חושב שיש בזה משהו, צריך לראות בכל דבר את הטוב. כן. להיבחר על ידי עשרות אלפים, ולנהל קמפיין של כמה עשרות אלפים. זה דבר שהוא מכבד, יכבד את הרשימה, יכבד את האנשים שייכנסו לשם, וציבור רחב יוכל להזדהות עם זה. כמה מתפקדים יש עכשיו בעצם דעתי? אני מניח שאת ספר הבוחרים נקבל בימים הקרובים, תלוי מה יהיה מחר. להערכתי, אני לא אומר את זה מידיעה, אבל להערכתי זה למעלה מ-20, ויגיע ל-30. כן. מה יהיה עם עצמה יהודית בסיפור הזה? אני חושב שאת השיח הזה נכון לקיים לא כאן. בשקט. רק כאן. יש לנו חבר כנסת סופר, רק כאן. אגיד מה כאן, מה כאן, אני אגיד מה צריך להיות. אתה בעד שיתוף פעולה? יש לנו שותפות מצוינת, היא עבדה מצוין. אני חושב שאנחנו אחת הרשימות היפות שתהיה בכנסת. הציבור אוהב, הציבור אהב את הפעילות של הציונות הדתית. כן. בקדנציה האחרונה, אסור לנו לעצור את זה. אסור לנו לעצור את זה, זאת אומרת שהפעילות צריכה להמשיך להיות ביחד, צריכה להיות טובה ביחד, וכדי שנהיה משמעותיים בקואליציה הקרובה. זהו. אוקיי, בוא נדבר קצת יותר קונקרטי. לא זאת שיש יאיר לפיד עכשיו משהו מקים כרגע, את הזמנית הזאת, לא לזה. כן, לא, לא לזה. אבל בוא נהיה קצת יותר קונקרטי. קואליציית האסון של בנט. אתה יודע, רגע, אבל... איך הוא קרא לזה? מה הוא קרא? ממשלת אסון, נכון? ממשלת ימין על מלא, זה ממשלת אסון. כן, כן, כן. כזאת. זה מה שהוא אמר אתמול בראיון. מדהים איזה תהליכים אנשים עוברים בתקופה כל כך. אגב, אתה היית איתו במפלגה עם נפתלי בנט. הייתי איתו ב... כן. אתמול אתה רואה כזו אמירה שמפלגה ימנית היא אסון, זה ממש התהפכות של אדם. זה מדהים, זה עצוב. זה רק אומר כמה ציבור צריך לסמוך על הציבור. זאת אומרת, לדעת להיזהר מהפוליטיקאים. אני אומר את זה, רוב הפוליטיקאים טובים, אני אומר כן. אבל שוב, אני רוצה להתחיל יותר קונקרטית לגבי עוצמה יהודית, כי בעבר היו חילוקי דעות, וזה נסגר תמיד ברגע האחרון עם עוצמה יהודית, עם איתמר בן גביר. מה יהיה שונה הפעם? יבוא איתמר בן גביר, יגיד, אני היום שווה יותר, אני רוצה יותר ריץ' ראץ', יותר מקומות ברשימה. אני אגיד לך מה שונה. קודם כל, בעבר... אנחנו תמיד היינו באנדרדוג, זאת אומרת, היה את אורי אריאל והיה את בצלאל מול נפתלי, שיש לו התנהלות פוליטית מאוד איזה. וכל הרשימות האחרות, כשהיינו בסשנים האחרונים, זה היה אד-הוק. באירוע הזה זה לא אד-הוק. יש פה פעילות של למעלה משנה ביחד משותפת, ואנחנו מכירים אחד את השני ומכירים את חברי העשייה. ואני חושב שמה שצריך להיות כאן, צריך להיות כאן תהליך נכון. שגם יכבד את התהליך שאנחנו מדברים עליו, יש פה פריימריז. ואני אומר, צריך לכבד את התהליך הזה, הוא משמעותי. אנחנו גם נכבד את התהליכים שעוברים על עוצמה יהודית, שאני בהחלט מברך עליהם. ומה יקרה אם למשל איילת שקד לצורך העניין נניח, היא תיקח את ימינה, כי היא לא הצליחה להתחבר לליכוד, והיא תבוא אליכם ותרצה איזושהי קונסטלציה, בלוק טכני כזה או אחר. אני חושב שאצל כחול לבן... אתה חושב של המקום אצלכם? אצל כחול לבן זה הכי ימני שיכולה להצליח. ככה נראה לי. למה אתה אומר כחול לבן? אתה יודע משהו שאנחנו לא... אני אומר מי כחול לבן ושמאלה, לא רואה. אני לא רואה אותה משתלבת, בטח לא כמפלגה, אבל גם רק כאיילת. אני חושב שיהיה לה מאוד קשה להשתלב באחד מהרשימות, אתה יודע. בפריימריז תמיד אפשר לנסות. אין לה סיכוי בימין, אתה אומר. היא עשתה הכל בשביל שזה יקרה. זה המצב, זאת אומרת. תגיד, מה חשבת על הדיונים בוועדת חוקה? חוק נתניהו. אני חושב שכל הסיפור של חוק הנאשם זה קמפיין אחד גדול. כן. אף אחד לא מתכוון לזה, אף אחד לא מבין שזה... כולם מבינים שזה לא אירוע, והם מנסים להניח סדר יום. הסדר יום של הבחירות האלה צריך להיות ממשלת עבאס.
זה הסדר יום. הסדר יום הזה צריך להיות המשילות שחווינו אותה בפסגות שלא הגענו אליהם בחיים. זאת אומרת, אובדן משילות בצפון, בדרום, בערים המעורבות, בכל מקום. הרמת ראש לאומנית קיצונית באוניברסיטאות, בסביבת הר הבית, בירושלים. זה צריך להיות הסדר יום. וכל ניסיון עכשיו לבוא, וזה מה שמנסה יאיר לפיד לעשות, לטשטש, להחזיר אותנו עכשיו לסדר יום של נאשם, לא נאשם, לא משנה שהתיקים מתפוררים, לא משנה שאנחנו רואים שהכל קשקוש אחד גדול, זה מה שהוא מנסה לעשות, זה לא יצליח לו. דודי אמסלם היום, התבטאות, נגיד את זה בעדינות לא מוצלחת של דודי אמסלם לגבי ישיבה עם רע"מ, נתניהו. וואלה, לא דיברתי עם דודי על העניין הזה, הוא יושב לפניי, אנחנו מדברים הרבה, אנחנו חברים טובים. אני לא מאמין שזה מה שהוא אמר, לא חושב שלזה הוא התכוון, נראה לי שדברים שם החליקו לכיוונים אחרים. רע"מ הוכיחה לנו מה זה רע"מ, זאת אומרת, אני חושב שכן אפשר לצרף את... זאת אומרת, אני כן הייתי רוצה לראות יותר חברה אזרחית ערבית, מה שנקרא פעילה ושותפה בתהליכים הדמוקרטיים. לא את התנועה האסלאמית, לא את האחים המוסלמים, לא את כל השמות האלה, רע"מ, בל"ד וכל אלה שבסופו אנחנו יודעים עם מי הם מצטלמים, את מי הם מעודדים, מה הסדר יום שלהם, ושפתאום כואב להם בבטן, ראינו איזה פוסט, אבס מחליט לעלות. אבל לא אג'נדה אזרחית ולא שום דבר, עד שעניין אל-אקצה בסכנה לא יסודר, אני לא זה וזה. זה הסיפור האמיתי. תשמע, ההיסטוריה בשלוש שנים האחרונות למחנה הימין לא עירה, גם בעניין הזה של 61. עכשיו יש ניסיון... 1400 קול, אג'נדה של ימין חדש. כן, כן. זה שאיילת שקד עמדה בראש, אולי זה הסיבה. אתה יודע, אבל לא הגיעו ל-61. עכשיו מנסים להגיע ל-61 בלי גינון שר ומפלגת ימינה. זה עוד יותר קשה הולך להיות. מה יקרה אם אתם מגיעים לרגע לאחר הבחירות, אתם 59 בגוש? מה עושה מפלגת הציונות הדתית? קשוח, מה אתה רוצה? נלך לספור קולות, אולי נצליח להשיג עוד 1400 קולות. צריך להגיע ל-61. אבל זו השאלה האמיתית, אני אומר לך כזה דבר. כי יש איזושהי זכיחות בימין, אני לא חושבת שהזכיחות הזאת מוצדקת. לא צריכה להיות זכיחות. כן, יש וייב חיובי, וזה לא זכיחות. אנשים רוצים שינוי, אנשים מדברים על זה חזק, ואתה שומע. אני כן חושב שיש וייב חיובי, וצריך שהאנרגיה הזאת תימשך עד אחרי החגים. אפשר להתפלל על זה בעשרת ימי תשובה, ביום כיפור, בראש השנה. ובעזרת השם, כן, להביא יותר מ-61 מנדטים. למה 61? צריך קצת יותר. תשמע, בסוף המנדטים מסתדרים. כן. תגיד, מתי הפריימריז בציונות הדתית? אני מניח שנתבשר בזמן הקרוב, כי... אבל זה משהו תוך חודש, חודש וקצת. כן, משהו חודש, חודש וחצי, חודשיים, אין לי מושג, אבל משהו בסגנון הזה, זאת אומרת, צריך גם לצאת לקמפיין ארצי. נכון. ומה חבר הכנסת סופר מייעד לעצמו בממשלה הבאה? אם תוקם הממשלה על ידי הליכוד, הימין, הציונות הדתית, החרדים? קודם כל, אני אשמח להיות חבר בממשלה. יש נושאים שאני מתעסק בהם, ואני אשמח להמשיך לקדם אותם, שהם נוגעים ללוחמי צה"ל, דואגים לחינוך, דואגים לגליל. ואלה הנושאים ככה הליבתיים, לא... הליבתי אמיתי, כן. הנושאים המרכזיים שאני עוסק בהם. סוגיה דת ומדינה לא צריכה טיפול. אני לא חושב שתיק הדתות צריך להישאר אצל ש"ס וטו. נראה לי שנכון שזה יהיה גם אצלנו. מה, בציונות הדתית? למה לא? לא יודעת, אחרי השנה האחרונה אני כבר... את לא בסדר אם את מערבבת. אתה צודק. לא מערבבת. אבל אתה אומר, תיק הדתות צריך לעבור למפלגת הציונות הדתית. אני אומר שהוא צריך להיות, לא יודע אם בקדנציה הקרובה, לא יודע אם ברוטציה, אין כזה דבר. טאבו למפלגה אחת שמחזיקה בו למעלה מעשור ואפילו יותר מזה. אתה חושב שצריך למנוע בחוק את האופציה שאדם עם מפלגה קטנה יכול להיות ראש ממשלה? הרי זה לא עובד, וזה פתח לסחטנות. אני חושב שכל הפטנטים שאנשים מנסים לספר לנו, תשימו מישהו אחר במקום בנימין נתניהו, זה לא עובד. למה? כי יש מנדט ציבורי, ויש כוח שאתה מפעיל אותו בפוליטיקה בשביל לשלוט בו. לא, זה לא קשור בנתניהו. אם נניח עכשיו סתם... אני אתן בכוונה, אבל דוגמה, כי אחד הפנטזיה הזאת של לשלוט עם 5 מנדטים היא לא רלוונטית, אבל אני אומר, לא רק זה לא רלוונטית, יש מנדט ציבורי אמיתי שמנהיג מקבל אותו. הכוח הזה שווה, הוא שווה בשטח, הוא שווה בפוליטיקה, בכנסת, בשביל להזיז דברים. במקרה הזה, להיות יושב ראש הליכוד זה יושב ראש המחנה הלאומי, אי אפשר להמציא שום פטנט אחר, אני אומר את זה כדי להסיר את כל הפנטזיות שאנשים מדברים עליהם. 5 מנדטים זה לא מנדט
זה לא מנדט אמיתי כדי להוביל את מדינת ישראל. אז אתה אומר שלא צריך לעגן את זה בחוק, כי מה? כי הפוליטיקאים קיבלו שיעור שזה בלתי אפשרי? יכול להיות שאנחנו צריכים בכלל לייצר שינוי חקיקה אחרי כל מה שקורה פה בשלוש שנים האחרונות. לומר את האמת, אני ככה קצת מתחיל לדון עם עצמי ועם אחרים על העניין הזה. אין לי כרגע איזה רעיון ספציפי. המציאות, אבל הטכנית, שאפשר להניג מדינה עם 5 מנדטים, היא הזויה, אסור שהיא תקרה. האם זה בחקיקה או בפטנט אחר? כרגע עוד לא. חבר הכנסת אופיר סופר, רצינות העתיד, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה על הדברים. בהצלחה בפריימריז.